אין מה להתלבט, רק ואק של משכנתאות. יחס היה מאוד מדהים, השירות היה מאוד מהיר, תגובות היו מאוד מדויקות ומהירות. למה אני מדגיש את זה? כי אני בן אדם עולה חדש, אני לא יודע לכתוב ולקרוא. הם לקחו זה על עצמם, וגם בנקים, עורך דין שלי. אני הייתי בצד, אני שילמתי את הסכום שלי כמו שסיכמנו ולא דאגתי על שום דבר. מאחריי היו חבר'ה שדואגים, חבר'ה שסוגרים כל הפינות. מאוד אהבתי שהם ייתנו לי כמה אופציות, עשו לי כמה סימולציות. לקחנו טווח ארוך של משכנתא, טווח קצר, עם ריביות כאלה, עם ריביות כאלה, בתור עולה חדש, בתור בן אדם שמשוחרר מהצבא. עשינו הכל ביחד ויצא מזה משהו טוב, ואני מאוד מבסוט, ואני ממליץ לפנות לוואק של משכנתאות, לקבל שירות מקצועי, לשבת בבית ולחכות רק על טפסים מוכנים שמגיעים לכם במייל וליהנות מזה.